עיסוק רגליים רחב, לכפוף טיפה ברכיים, סיבוב אגן לאחור, והגעתם לשיעור מתיחות ובטן, וכווץ בטן פנימה, וכווץ שחרר, המבט קדימה, כווץ שחרר, כווץ שחרר. העבודה היא איטית, הדגש הוא כל הזמן על טכניקה, מתחילת השיעור עד סוף השיעור. בכל השיעורים, במיוחד בשיעורי מתיחות, אנחנו מנסים ליצור בלנס בין החלק הקדמי לאחורי, לפתוח כמה שיותר בית חזה. עכשיו העבודה היא של האגן. אתם תרגישו שאתם פותחים קצת באזור של חוליות מותניות. בחלק התחתון יש כווץ. שימו ידיים על האזור של המותנית ותרגישו שבכל סיבוב אגן לאחור שלכם אתם פותחים חלק גוף תחתון באזור של המותנית. פותחים בין החוליות, כווץ, הברכיים חייבות להיות טיפ טיפה כפופות, וכווץ, שחרר, כווץ, שחרר, עוד ארבע, כווץ, שחרר, עוד שלוש, עוד פעמיים, כווץ, שחרר, להישאר בקיבוץ, להחזיק. שחררו ידיים, תשארו עם בית חזה פתוח ורק קיבוצים קטנים, ממש לאסוף טוסיק, לאסוף ולסחוט חזק את הטוסיק. אחת ושתיים ושלוש, להחזיק, כתף תעלה לאט ותרד לאט, מעלה, מטה, מעלה, מטה, מעלה, מטה, מעלה, מטה. עוד פעמיים, אחת ושתיים, שתיים יחד ולמעלה ולמטה, בתחושה כאילו ילדים תופסים לי את הידיים ומורידים למטה, והעבודה היא באזור של השכמות, אני לוחצת שכמות למטה. אחת למטה, שתיים למטה, שלוש, למטה, פעם אחרונה, ארבע, יד ימין תעלה לאט, יד ארוכה, עוד טיפה למעלה, תפתחו לאט, צידה, שתיים, יד חזקה, שלוש, ארבע, שמאל, יד ארוכה, אחת, נהדר, שתיים, עוד גבוה, שלוש, ארבע, לאט להוריד, ושש, ושבע, ושמונה, ימין, אחת, שתיים, גבוה, שלוש, ארבע, תנשמו, תהנו מהמוזיקה, תהנו מהתנועה, ו, אחת, ושתיים, גבוה, שלוש, לאט, אחת, שתיים, שלוש, תן יחד, קחו הרבה אוויר, למתוח, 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 לאט להוריד, אחת, שתיים, שלוש, מוזיקה נעימה לכם? מאוד, גם לי, הלוואי ויכולתי לקבל איזה פידבק מהבית, פידבק היחיד שקיבלתי, זה שלא שמעו את המוזיקה, אחת, שתיים, שבוע שעבר שמעו, שבוע שעבר שמעו, אני מקווה שגם השבוע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, ושבע, ושמונה, לאט להוריד. חבר'ה, אני רוצה שתמתחו יותר למעלה. קחו אוויר, תמתחו יותר למעלה, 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 למעלה. מתיחה אחת ארוכה, להישאר, ידיים חץ. שימו לב, ידיים חץ, לא ככה, לא ככה, חץ. להישאר, קחו ידיים טיפה אחורה, בטן פנימה. אני לוקח תנועה אחורה לאט ומחזירה חזרה, אחורה, חזרה, אחורה, חזרה, אחורה, חזרה, נשאר אחורה, למתוח עוד טיפה ידיים, לכפוף טיפה ברכיים, הברכיים שלי כמו קפיץ, ולהגיע לסגור מהר מהר טלפונים, ידיים ארוכות קדימה, נשאר, אני מחכה, תסגרו טלפון, ולעלות לאט. לאט, לאט, לאט למתיחה, שוב אחורה וחזרה, אחורה וחזרה, אחורה,
חזרה, אחורה להישאר, או טיפה למתוח, או טיפה ליישר במרפקים, או טיפה, טיפה, טיפה למעלה, למעלה. תחשבו שאני באה ומושכת לכיוון התקרה. או טיפה למתוח, להחזיק, להגל לאט, לכפוף טיפה ברכיים, ידיים ארוכות קדימה, להישאר. לעלות לאט, לאט, לאט. נמשיך את התנועה, נסתכל לכיוון התקרה, נמשיך ידיים אחורה. להישאר. שבע, שמונה, להגל, אחת, לכפוף טיפה ברכיים, ידיים ארוכות אליי, לדחוף חזק בטן פנימה, פופיק חזק דוחף, להישאר, להחזיק, חמש ושש ושבע ושמונה, עולים, עולים, הקשתה, חזה לכיוון התקרה, תנו לתנועה הזו, ליהנות ממנה, ולהגל, לכפוף ברכיים, ידיים ארוכות אליי. תחשבו כאילו אתם שוכבות על כדור ענק, שוכבות ושוכבים, ולעלות, לעלות, לעלות. קשתה, חמש ושש ושבע ושמונה, חוזרים, יד מרפק, אחורה, משחררים, ו... חורה, משחררים טיפה, חורה, משחררים טיפה, חורה, משחררים טיפה, חורה להישאר, קחו ידיים הצידה, להחזיק, להחזיק, חוזרים לאמצע, צד שני, לאט, לאט, להחזיק, שש, שבע, שמונה, חזרה, צידה, להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, אמצע, צד שני, לאט, לאט, להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, מיישרים ידיים, כפיפה של מרפק ימין, נוגע, עולים לאט, מתיחה, מרפק שמאל, נוגע, עולים לאט, ושש, ושבע, שמונה, מרפק, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, ושש, ושבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חזרה, שש, למתיחה, פעם אחרונה, שתיים, עולים, נשארים פה, ידיים, כאילו אני שוטפת ידיים לכיוון התקרה, לשטוף ידיים לכיוון התקרה. אתם אלופים בלשטוף ידיים, אה? להישאר ימין למעלה. שחררו את שמאל. שחררו, שחררו. תמתחו גבוה את ימין, לכו הצידה לאלכסון. נהדר, תסגרו בין האצבעות, או טיפה למתוח. נגיעה קלה. שימו לב, מהאגן, האגן חזק אמצע, מהמותן ומעלה המתיחה. או טיפה, או טיפה. או טיפה למתוח. להחזיק, שתיים, שלוש, ארבע, עולים גבוה למעלה, הצידה לאט, תהנו מהתנועה, עוד, עוד, עוד. תחשבו ששמתי לכם ענן על כף היד, ולהרים את הענן למעלה, למעלה הכי גבוה, ולהזיז אותו לצד שני, להישאר. שתיים, שלוש, ארבע, עולים, צידה לאט, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קחו את הענן, תעבירו לצד שני, לאט, שתיים, שלוש, ארבע, תישארו פה עוד טיפה, תיישרו, תחשבו שאני מושכת בשורש כף היד, תכף אתם תמשכו, שתי כתפיים אליי, שתי כתפיים אליי, נהדר, כפיפה קטנה של ברכיים ומרפא, כפוף, ומתיחה, וכפוף, שתיים, תח, שתיים, כפוף, ומתח, מרגישים את המותן? כן, לא אולי? כן, כפוף, ומתח, עוד ארבע, כפוף, ומתח, שתיים, ומתח, שלוש, ארבע, להישאר, לא לעשות כלום, או תמתחו, או תמתחו, תמתחו, תנו מהתנועה, תמתחו, תנו מהמתיחה, ועלו גבוה למעלה. ותחליפו ידיים, מתיחה ארוכה,
שו זה, שו מתיחות, שו. שו זה כיף, יאללה, שחררו. מתיחה ארוכה, שחררו טיפה. מתיחה ארוכה, שחררו טיפה. מתיחה ארוכה, תחזיקו. עוד טיפה למעלה. אחת, שתיים, שלוש. עולים. שתיים, הצידה לאט. לאט. עלו. אחת. שתיים, הצידה לאט. לאט. למעלה. אחת. שתיים, הצידה לאט. לאט. אחת. שתיים, צידה פעם אחרונה. ו... אחת. שתיים, הצידה לאט. עוד, עוד, עוד. קחו את התנועה למעלה. לכו איתה הצידה ותישארו. כפיפה קטנה של ברכיים ומרפא. כפוף ומתח. וכפוף. ומתח. וכפוף. ומתח. וכפוף. ומתח. שימו לב, זה כפיפה של ברכיים ומרפק, וזה מתיחה לאלכסון. כפוף. ומתח עוד ארבע. כפוף. ומתח עוד שלוש. כפוף. ומתח עוד פעמיים. כפוף. ומתח ופעם אחרונה. למתוח, להחזיק. להחזיק שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שש, שבע, לעגל את הגב. להמשיך עם יד ימין לאלכסון, לעלות גבוה למעלה, וללכת הצידה לאט, רחוק, רחוק, רחוק. זוכרים את הענן? לוקחים את הענן. מעבירים אותו לצד שני. מעגלים את הגב, כופפים ברכיים. ממשיכים עם יד שמאל לאלכסון, עולים. לאט הצידה. אחת. שתיים, עולים גבוה. אחת. שתיים, הצידה לאט. שתיים, אמצע. ימין, תמשיך, אלכסון. אחת. שתיים, גבוה למעלה. פעם אחרונה אנחנו נשארים אמצע. להישאר אמצע. ידיים על הברכיים. לעגל גב. לשחרר, לעגל גב, שחרר, לעגל גב, זה אומר לדחוף חזק בטן פנימה, לפתוח שוב את האזור של המותנים, בין החוליות המותניות, כן? לעגל, לשחרר, לעגל, לשחרר, פעם אחרונה לעגל ולעלות לאט לאט לאט, הראש יעלה בסוף, כתפיים במקום, ידיים נחבר למטה, ממש למטה, ולהרים לאט, להישאר, מבט קדימה, עוד טיפה למעלה, עוד טיפה למעלה, תנועה קטנה, מעלה ו, מעלה ו, מעלה ו, מעלה ו, אחת ו, שתיים ו, שלוש, שימו לב, המבט קדימה כל הזמן, ו, אחת, לחבר בין השכמות, להרים ידיים, לשחרר טיפה, מעלה ולהישאר, חוליה אחרי חוליה לרדת, ראש, כתפיים, מותניים, אגן להישאר, להחזיק, להחזיק, עוד ידיים אליי, לכיוון הבמה, להחזיק, להישאר שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, לכפוף טיפה ברכיים, לישר ברכיים, לאט, כפוף, שתיים, ישר, כפוף, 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 ישר, עוד ארבע, אחת, ישר, שתיים, ישר, שלוש, ישר, ארבע,
ישר שחררו ידיים, תניחו את כל כף היד על הרצפה. פיסוק רגליים רחב, שחררו ראש. שחררו את כל החלק העליון, תשארו. תחזיקו. עד סוף הקונצרט שלנו. תכפפו את רגל ימין. שימו לב שכפות הרגליים מגבילות. שימו לב שאתם יורדים כמה שיותר עמוק למטה. לכפוף את רגל ימין, לישר לאט. לאט, לכפוף את שמאל. שתיים, לישר. לאט, לכפוף את ימין. שתיים, לישר. לאט, לכפוף את שמאל. שתיים, לישר. מה עכשיו? לכפוף את שתיהן. וליישר. לאט, לכפוף. שימו לב שכפות הידיים שלי על הרצפה כל הזמן. זה ארבע נקודות על הרצפה. שתי כפות רגליים, שתי כפות ידיים. תחשבו שאני מושכת אתכם מעצם הזנב כלפי מעלה. בכפיפת ברכיים אני לא מורידה את האגן ומיישרת. לאט, לכפוף. שתיים, ליישר. פעם אחרונה, לכפוף. ליישר ולהעביר משקל לעקב, הבעונות למעלה. תישרו ידיים, אפשר? בעונות למעלה. בעונות זה האצבעות של הרגליים. לישן חזק על העקב. להוריד בעונות, לכפוף ברכיים. להעביר משקל אחורה לעקב. בעונות למעלה, להחזיק. להוריד בעונות, לכפוף ברכיים. שתיים, משקל העקב בעונות למעלה. לכפוף. שתיים, בעונות. פעם אחרונה. אחת. וליישר קשה קשה. להחזיק. קשה קשה. להחזיק. זה מה שקורה כשחודשיים בהקפאה. להחזיק. רבית קשה קשה. לא. להעביר משקל קדימה לקרית. עכשיו תוסי גבוה גבוה למעלה. לכפוף ברכיים, ליישר לאט. לכפוף ברכיים, ליישר לאט. פעם אחרונה לכפוף, פעם אחרונה ליישר, להוריד ולהסתובב לכיוון, אתם מסתובבים לכיוון רגל שמאל. נכון. ולהישאר פה. שימו לב שהברך מעל העקב. הרגל האחורית, זה אומר רגל ימין שלכם, תמשכו אותה אחורה, ורק האגן יורד טיפה ועולה טיפה. יורד טיפה. עולה טיפה. יורד טיפה. עולה טיפה. רד, שתיים, עלה. שתיים, רד. שתיים, עלה. שתיים, רד. עלה, רד. שימו לב שהרגל האחורית יותר אחורה, תמשכו את העקב יותר אחורה ותישארו עם האגן למטה. אל תעשו כלום. אל תעשו כלום. תראו כמה זה קשה לא לעשות כלום. תראו כמה זה קשה לא לעשות כלום. בואו קצת קדימה, כי הרגל תכף יורדת מהבמה. להישאר. להחזיק. להישאר. שמונה. להישאר שבע. שש, חמש, ארבע, שלוש, ליישר לאט לאט בפלקסת רגל שמאל. לכפוף לאט, ליישר לאט, לכפוף לאט וישר לאט לאט, כפוף לאט לאט, ישר. בואו חזרה לאמצע, יש לנו גם צד שני, רגל ימין כפופה, רגל שמאל ארוכה, תנועה קטנה, מטה, מעלה, מטה, מעלה, מטה, מעלה, מטה, להישאר לא לעשות כלום. תבדקו שהברך הקדמית מעל העקב, תנסו ליישר את הרגל האחורית קצת יותר, עכשיו תיישרו את הקדמית לאט בפלקס, ממש לשכב על הרגל. וכפוף, שתיים, שלוש, ארבע, לישר, שש, שבע, שמונה, כפוף,
2, 3, 4, לישר, ישר, 7, 8, כפוף, 1, 2, 3, 4, ישר, 5, 6, 7, 8, פעם אחרונה, לכפוף, להחזיק, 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 לחזור חזרה לאמצע, לנסות להגיע עם העמות, ולהישאר שם, להישאר שם, לנסות לקחת העמות קצת יותר בין הרגליים, להישאר, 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, הופ, לשבת. מה? נכון, טרנטלה, נכון? אוקיי, מי מנדבת לי מזרון? אוקיי, אז בבית אם אין לכם מזרון אפשר גם על הרצפה, הרצפה שלכם בטוח נקייה, או על שטיח, או לשבת על הספה ולהסתכל. אוקיי, פלקס, גב ארוך, פוינט, 1, 2, גב ארוך, ו... 1, 2, פוינט, 2, חבר'ה אני רואה אתכם פה, תתיישרו, תשתמשו בידיים, תתיישרו, 1, 2, 3, 4, 1 ו-2, אני מתעללת בך, 1, 2, רצית על הבמה, מה לעשות, 1, 2, פלקס, 2, פוינט, 2, פלקס, פעם אחרונה, פוינט, 2, פלקס, להישאר, קחו ידיים מהצדדים, תמתחו גבוה למעלה, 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 עוד למעלה, ידיים למתוח, עכשיו אני רוצה שתרגישו את כל זוקפי הגב, את כל השרירים מאחור, עוד, עוד למתוח, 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 קחו את המשקל טיפה אחורה, טיפה אחורה, לכיוון חדר הכושר, עוד טיפה, להחזיק, להישאר, להחזיק, 6, 7, 8, עוד 8, 7, זה נראה לא רע, נכון? עוד טיפה למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, חגית לא היית פה הרבה זמן, עוד טיפה למעלה, היית בחול? בבריכה? עוד טיפה למעלה, להחזיק, הצידה לאט, למתוח יד ארוכה ארוכה ארוכה, שימו לב שהאגן לא מתרומם, האגן חזק על הרצפה, להישאר, עוד טיפה למתוח, להחזיק, להישאר, 6, 7, 8, שתי כתפיים לפתוח לכיוון התקרה, להסתכל לתקרה, חזרה אליי, ולשקוע יותר, מה יקחי את היד יותר לכיוון האלכסון? שתי כתפיים לכיוון התקרה, 6, 7, 8, חזרה, חזרה, פעם אחרונה, 2, 3, 4, להחזיק, 6, 7, 8, חזרה, שחררו הכל למטה, תנשמו, הכי חשוב לנשום, שימו לב שהברכיים לכיוון התקרה והן לא נופלות פנימה, פלקס חזק, להישאר, להחזיק, אני מקווה שאת המוזיקה שומעים בבית, קחו ידיים קדימה, קדימה, שחררו הכל למטה, להחזיק, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 8, תנשמו, אל תעצרו נשימה, לעלות חוליה אחרי חוליה. הייתם למטה? גם? אוקיי, קחו הרבה אוויר. קחו, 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 קחו. ושחררו לאט. קחו אוויר. פתיחה ארוכה, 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 ארוכה. עוד, עוד, עוד. ולשחרר לאט. פעם
אחרונה. עלו, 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 עלו. ידיים ארוכות למתיחה אחת ארוכה. תשארו. עוד טיפה למעלה ואחורה. כולם מרגישים את זוקפי הגב? כן, לא אולי? כן, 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 כן. אל תדאגו, אתכם לא רואים. רואים רק, גם את השניים בצדדים לא רואים. רואים רק אותי. פה. אל תזייפו אבל, אה? להחזיק, להחזיק. להישאר. תכף נעביר את רבית לאמצע. ואני אנוח קצת. עוד טיפה למעלה. שחררו טיפה. ועלו למעלה. עוד טיפה, עוד טיפה. עלו, עלו, עלו. תחשבו שאני מושכת אתכם מהתקרה. עוד. שחררו טיפה. ועלו. איזה תנועה כיפית. ושחררו. ועלו. צידה לאט. יד ארוכה לאלכסון. להישאר. שתי כתפיים נפתחות לכיוון התקרה. לאט. יש פה מישהי שניסתה את הלייב? בבית? כן, אורלי? איך היה? לא, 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 לא את שלי. תואבת. יופי, אתם שומעים בבית? אתם שומעים פה? מי שלא מצליח להגיע, שייכנס ללייב. אורלי אוהבת. שתי כתפיים לאט לכיוון התקרה. חזרה. ולשחרר. ועוד פעם אחת, שתי כתפיים לכיוון התקרה, יד הולכת אחורה. ולשחרר. שחררו הכל למטה, למטה. מה שחשוב, תמשיכו לנשום, רגיל, אל תעצרו נשימה, פלקס חזק, אני מזכירה, הברכיים לכיוון התקרה. להישאר. להישאר ולשחרר הכל למטה. לשחרר, לשחרר, לשחרר. קחו ידיים קדימה, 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 קדימה. ועוד קצת לשחרר. קחו אוויר ותוציאו לאט למטה. שוב, קחו אוויר, תוציאו למטה. פעם אחרונה, שחררו. כל פעם אני מתקדמת עוד טיפה קדימה, כן? כן או לא? כן? לא? אולי? עלו לאט, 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 לסגור רגליים לאט. רגל ימין תהיה מעל רגל שמאל, כל כף הרגל. וקחו אותה כמה שיותר למפרק הירך. גב ארוך, ממש גב ארוך. תשתמשו בידיים שלכם. וכמו בורג, תסתובבו אחורה. קחו את כתף ימין עוד טיפה אחורה. אנחנו עושים הפוך פה על הבמה. להחזיק. להחזיק. לחזור חזרה. להחליף רגליים לאט. כל כף הרגל. לעלות למעלה. כמו הברגה. נהדר. להישאר. להחזיק שתיים. שלוש. עכשיו אני רואה את הפרפר של רבית על הכתף. בצבע של הגופיה והנעליים. זה אומר שרבית אוהבת טורקיז, נכון? תואם נעליים, גופייה פרפר על הכתף הימנית שלה. איזה צבע תחתונים רבית? טורקיז? חזרה. כן? כף אל כף, ברכיים החוצה, גב ארוך, תנועה קטנה. גם חגית אוהבת טורקיז נראה לי, לא? להחזיק, להישאר, להחזיק. איזה צבע אני אוהבת. על כל גווניו, שחור עם שחור ושחור, להישאר ולסגור. אתם שוכבים עכשיו על הגב, רבית בואי לפה.
שוכבים על הגב, אני יורדת קצת אליכם. אתן נשארות באותו מקום. שכבו על הגב, תרימו רגליים למעלה. פלקס חזק. עכשיו מי שמרגיש שיש לו לחץ על האזור של המותנית, שזה מושך לו בגב, יכול להגביע, או עם ידיים מתחת לטוסיק, אלה שבבית, ידיים מתחת לטוסיק, או עם איזה קרית, איזה כדור, תחת לאגן. אוקיי, פלקס חזק. פוינט למתוח. פלקס חזק. פוינט למתוח. ופלקס חזק. ופוינט למתוח. ופלקס. ופוינט. הדסה עתיתי בבית, צריכה משוב מחר. פוינט. שתיים, פלקס להישאר. מעניין אם הדסה איתי, איזו שמעבירה לי משובים. להחזיק. פלקס, פלקס, פלקס. עקב לעקב כמו עמידה ראשונה. ממש כמו עמידה ראשונה. כמו עמידה ראשונה. לסגור בין הברכיים. עוד לסגור בין הברכיים, זה אומר ליישר יותר רגליים. כפות רגליים פונות החוצה. פונות החוצה. להחזיק עם כפות הרגליים את התקרה, זו התחושה, נכון? נכון? לנשום, אהו, לנשום, לנשום. לכפוף טיפה ברכיים, כפוף וליישר. שימו לב שאם אמרתי עמידה הראשונה, אני מתכוונת שכפות הרגליים יהיו מתחת לגובה של העקב. זה אומר שאם אני צריכה עכשיו לשים מדבקה, שתצמד לי לתקרה, אני אשים אותה בעקב. כפוף ישר, חבר'ה, כפוף ישר, רכבת יכולה לעבור בין הברכיים שלכם, חבר'ה, ליישר עד הסוף. עד הסוף. כפוף ישר. תנוח קצת אם אתה מרגיש שזה too much. אלה שזה שיעור ראשון שלהם, שיקחו את המנוחה שלהם. כפוף ישר, כפוף ישר, עוד ארבע, לאט, שלוש, לאט, אין לי כפיפה גדולה, זו כפיפה קטנה, הדגש הוא על ליישר, תחשבו על גומי, למתוח, לכפוף, למתוח, פעם אחרונה, לכפוף, למתוח, ולפתוח רגליים לאט, ולנוח, ולנוח. שימו ידיים בין הרגליים, תדחפו את הרגליים החוצה, פלקס חזק של כפות הרגליים. נהדר, נהדר. או, יש גם צמיד. טורקיז. יפה. להחזיק. להחזיק. יש לך מסכה גם טורקיז? עוד לא מצאת? לכפוף טיפה ברכיים. ליישר עד הסוף. עכשיו אנחנו מיישרים לכיוון אחורה, כל אחד עם האחורה שלו. לכפוף וליישר. ולכפוף וליישר. ולכפוף וליישר. ולכפוף וליישר. ופעם אחרונה לכפוף וליישר ולהחזיק. נהדר. תשארו שמונה, תשארו שבע. מתיחה טובה, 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 זה להחזיק את המתיחה. תחזיקו, תחזיקו, תנשמו. תשארו שמונה, תשארו שבע, תשארו שש, תשארו חמש. נעים לכם? כן. אז תשארו. יש לנו עד סוף השיעור עוד חמש דקות. תשארו, אנחנו צריכות קצת בטן, אבל טיפה. קצת, קצת הרבה. להחזיק. נשאר שמונה שבע, לא בשיעור השום. להחזיק שתיים שלוש. עבדתם אבל יפה עד עכשיו. תמשיכו. להחזיק שתיים שלוש. כמה סבתות יש פה? אתם בחופש היום, אה? להחזיק.
גם האימהות בחופש, אבל לדעתי לסבתות היה קשה, קייטנות קשות היו השנה, מאתגרות, בלי בריכה, בלי סרטים, בלי הצגות, בלי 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 קניונים. אוקיי, לסגור רגליים, תניחו כפות רגליים על הרצפה, שימו ידיים אחורי הראש, כפות רגליים על הרצפה, תעלו עם חלק גוף עליון למעלה ותישארו, כפות רגליים על הרצפה. שימו לב, הידיים מונחות מאחורי הראש, בתחושה שלכם כאילו שמתי לכם קרית קטנה, קרית קטנה, אתן מניחות את הקרית מאחורי הראש, המרפקים פתוחים ועולים עוד טיפה. המבט שלכם זה מעבר לברכיים, באלכסון, מעבר לברכיים, לעלות עוד טיפה למעלה, עוד טיפה למעלה. עכשיו תנועה קטנה, מעלה ותנועה קטנה מטה, מעלה ותנועה קטנה מטה, ומעלה ותנועה קטנה מטה, ומעלה ותנועה קטנה מטה, ומעלה ותנועה קטנה מטה, ומעלה להישאר, או טיפה מעלה. קחו את יד ימין על ברך ימין, ימין על ימין, תחליקו את היד, תנסו לעבור עם כף היד את הברך, שתי כתפיים למעלה, מעלה, נכון, ולשחרר טיפה, מעלה, לשחרר טיפה, מעלה, שחרר טיפה, מעלה, שחרר טיפה, מעלה להחזיק, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, תרגישו שהבטן עובדת, זה המקום שאתם צריכים להיות. עוד טיפה למעלה, עוד טיפה למעלה, רק תחליפו ידיים, יד שמאל לברך שמאל, להחליק למעלה ולשחרר, ולהחליק למעלה ולשחרר, ולהחליק למעלה ולשחרר, ולהחליק למעלה ולשחרר, ולהחליק, ולהחליק, ופעם אחרונה להחליק, שתי הברכיים עוברות ל-90 מעלות. 90 מעלות, את חייבת? אוקיי, 90 מעלות, 90 מעלות. שימו ידיים מעל המצח, נסו להגיע עם המרפקים אל הברכיים. נסו להגיע, עוד, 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 נכון, ושחררו טיפה, ועלו, ושחררו טיפה, ועלו, ושחררו טיפה. ועלו, ושחררו טיפה, ועלו, שחררו טיפה, ועלו, שחררו טיפה, ועלו, פעם אחרונה שחררו טיפה, עלו ותישארו למעלה, עוד, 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 ולשחרר. ברכיים לחזה. לא יכולה לסגור את הדלת. תנועה קטנה מצד לצד. קחו ידיים לצדדים ולהעביר רגליים לצד אחד וראש לצד שני. ברכיים לחזה, להעביר רגליים לצד שני. ודרך הצד תעברו לישיבה שפופה. בואי, תחזור למקום. אני מורידה את האגן. תנועה כיפית. היה קשה? לא. היה קל? קשה? קל?
אה, כי לא עשינו. אוקיי. זו סיבה טובה שהיה קשה. נחזור לאט לאט. שימו ידיים על הרצפה. תישרו רגליים, ראש משוחרר. תעבירו קצת משקל קדימה אחורה. תכפפו את רגל ימין ותישרו. תכפפו את שמאל ותישרו. תכפפו את ימין, תישרו. תכפפו את שתיהן ותישרו. תכפפו את שתיהן, תישרו. פעם אחרונה תכפפו. שימו את יד ימין מעל הברך ימין, שמאל על שמאל. וגלגלו לאט, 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 לאט. קחו הרבה אוויר, מתיחה ארוכה, ושחררו לאט. תעשו כן עם הראש, תנועה קטנה של כן, להחזיק, אוזן לצד שמאל, כמו משקולת, חזרה לאמצע, כמו משקולת הראש. צד שני, ליישר ראש, להסתכל מעבר לכתף, בטן פנימה, נכון? חזרה לאמצע, מעבר לכתף, חזרה אליי, סגרו רגליים לרוחב הגן. תכפפו טיפה בירכיים, תישרו, תכפפו טיפה בירכיים, תישרו, תכפפו טיפה בירכיים, תישרו, תדחפו חזק עקבים, נסו להתרכז בנקודה מסוימת. יד ימין תעלה למעלה, שמאל תעלה למעלה, תשארו 2, 3, 4, 5, 6, 7, ולשחרר. חבר'ה, תודה רבה רבה ותודה לאלה שהשתתפו בבית.